אוי כנרת שלי, שרה המשוררת, אבל למעשה הכנרת היא של כולנו, אגם מי השתייה הגדול והיחיד בישראל. הכנרת היא מקור חיים לאושר של צמחייה ולמגוון בעלי חיים. היא אוצר חברתי, תרבותי ודתי. סביבתה עמוסת אירועים היסטוריים שהשאירו את חותמם על נופי האגם, כי העין הכחולה דרכה ניתן להביט על ההיסטוריה של האזור כולו. לחופיה של הכנרת התנחלו שבטי ישראל, נפתלי ומנשה. הורדוס אנטיפס בנה את טבריה, בה נחתם התלמוד הירושלמי ופותח הניקוד העברי. ישו עשה פה ניסים ואסף מאמינים, והקיבוצים הראשונים הוקמו על גדותיה. שביל סובב כנרת נועד להשיב לאגם הלאומי את מקומו המרכזי במערך הנופש והתיירות של ישראל, ולהשיב לציבור בישראל ולקהל התיירים את כל נכסי הטבע, הנוף, הבילוי וההיסטוריה שהכנרת המיוחדת שלנו יכולה להציע. השביל נולד כחלום של ילדים חניכי החברה להגנת הטבע שפרצו שביל על קו המים, והפך לחזון של אוהבי טבע ותרבות שקורם אור וגידים בחסות רשות ניקוז ונחלים כנרת ואיגוד ערים כנרת. שיתוף הפעולה המבורך יעטוף את יופייה של הכנרת עם 60 קילומטרים של שביל הליכה ואופניים סמוך לקו המים. השביל יאפשר נגישות מלאה לכל חופי הכנרת תוך השתלבות במסלולי הטיול הקיימים. מקטעיו השונים של השביל יקבלו רמות פיתוח שונות, חלקם יישארו פיריים והאחרים ייסללו. הפרויקט יעגן את זכות הציבור למעבר חופשי ויכלול גם שילוט מלא ושמירה וטיפוח של האגם וסביבתו על פי עקרונות של פיתוח בר קיימא. חלק גדול מהשביל כבר קיים באמצעות פעילותן הנמרצת של קבוצות מתנדבים, רבים מהם בני נוער שהכנרת יקרה לליבם ורוצים להחזירה לימי הזוהר שלה. עמותת ארץ הכנרת המנהלת את הפרויקט בעל הערך החינוכי והלאומי הזה זקוקה לתמיכתכם להשלמת השביל. עזרו לנו לחשוף את הוד הכנרת לכל היקפה ואת חשיבותה התרבותית, הדתית וההיסטורית לכל אדם ואדם. בואו נחזיר את הכנרת של רחל ושל נעמי שמר, של אגדות ושל הגשמה חלוצית, של העבר, ההווה והעתיד, להיות מוקד עלייה לרגל. בואו נעטוף את הכנרת באהבה, כי הכנרת היא של כולנו. שביל סובב כנרת. עוטפים את הכנרת באהבה.